מדבר שקר תרחק. ועוד פסוק לא תשקרו. כתוב בתורה. לכאורה, עשו. לא מדבר פיקוח נפש. אבל, בגמרא שלנו, דף י"ד עמוד א', רב ששת שלח את רב יוסף בר חמה לקחת חפצים שלו, שהיו מופקדים אצל ה... לא יודע, המפקיד, הנפקדים, והם אמרו, בסדר, אנחנו נותנים לך, אבל אתה לוקח אחריות עליהם. מה פתאום הוא צריך לקחת אחריות עליהם? זה האחריות שלהם. לא, אם לא, אנחנו נותנים לך. אמר, בסדר, אני אקח אחריות. נו. איפה הם? שם במחסן. לקח במחסן, והלך הביתה ולקח אותם. ולא קיים מה שהוא הבטיח. אמר להם, אין, אחר כך השתמית. אז הוא שיקר. אסור לשקר, דאורייתא. אומר רב יעקב עמדין, שם, בהגהות, מותר לשקר כדי להציל את ממונו. או פה זה ממון רב ששת, אותו דבר. כדי להציל מותר לשקר. הוא לא מביא הוכחות, הוא אומר בקיצור. השאלה הראשונה היא, אבל זה איסור דאורייתא. לא עושים איסור דאורייתא כדי להציל ממון, רק כדי להציל חיים. הבית שלו עולה באש בשבת, לא מכבים, סכנת נפשות מכבים, וכן הלאה. אם לא תדבר לשון הרע, ספר חפץ חיים, נזרוק אותך מן העבודה. תזרוק אותי מן העבודה. אם לא תרמה את הלקוחות, אם לא תשקר, תזרוק אותי מן העבודה. מניעת רווח. וכן הלאה. תשובה. אבל הגמרא עצמה אומרת שמותר לשקר בשביל השלום, מותר לשנות בשביל השלום. אדוני, השם אמר לשרה, אמר לאברהם אבינו, היא אמרה זקנתי, אבל היא גם אמרה אדוני זקן, זה הקדוש ברוך הוא דילג. אתה רואה? מותר לשקר בשביל השלום? וגם מותר לשקר בשביל, וזה במסכת, שכחתי, במציע, אושפיזה ופוריה ומסכתה. מה זה מסכתה? אתה למדת מסכת גיטין? לא. הוא למד. אבל הוא ענב, אז הוא אומר לו. מה זה אושפיזה? התארחת אצל פלוני, איך זה שם נפלא נפלא. אז יבואו כולם מחר, כמו נחיל זבובים. אז הוא לא אומר, היה נפלא, בסדר. או פוריה. הוא הוזמן אצל אנשים, ובלילה ברח לו זרע על הסדין שלהם. אז זה יהיה לו ביזיון. אומרים לו, אתה ישנת על המיטה הזאת? לא, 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 מיטה אחרת. אז אנחנו רואים שכדי להציל את עצמו בבושה, כדי להציל את עצמו מגאווה, כדי להציל את עצמו מגרימת, לא יודע, סחיטה, עקיפה של הזולת וכולו, הוא יכול לשקר. למה זה לשלושה זה סוגיה אחת, ושלום זה סוגיה אחרת? למה הם לא יחד? יש כמה שיטות, יש אומרים, שאלה שלושה, הוא לא חייב לשקר. מותר, אבל שלום הוא חייב. טוב, לא משנה. אלה ארבע אפשר, אבל זה מדאורייתא. אומרים הראשונים, שקר מדאורייתא זה רק אם אתה גורם נזק. אם אתה לא גורם נזק, התורה לא אסרה. למשל, אתה מספר, אני נסעתי לאברסט, ושם קפצתי בתהום,
סיפורי בדותות, זה לא איסור דאורייתא. אבל זה איסור דרבנן. כי סך הכל אתה שקרן. נכון? אבל איסור רבנן, מה שהחכמים אסרו, אסרו, לא אסרו, לא אסרו. אז הם לא אסרו, אלה ארבעה. או עושים מסיבת הפתעה, אתה מוזמן לשתות קפה, פתאום נכנס, נדלק האור מסיבת הפתעה, שיקרת. וזה ולא, לא שיקרתי. מניין שאסור לשקר רק אם זה גורם נזק, כי כתוב, מדבר שקר תרחק, ונקי וצדיק אל תהרוג. מה זה קשור? כמו שאסור להרוג נקי וצדיק, גם אסור לשקר, גם אם זה לא הורג אותו, אבל זה הורג אותו קצת, גורם לו נזק. אבל אם זה לא גורם נזק, מספר סיפורים וזה, הייתי נהג צוללת וזה, זה לא איסור דאורייתא. אבל ברור שזה איסור דרבנן. אותו דבר כאן, כדי להציל את ממונו, הכסף לא צומח על העצים, מותר לו לשקר. ואפשר להביא הוכחה לרבי יעקב עמדין, ממוחץ. אפשר, מותר, לרמות את המכס. למשל, אני מעביר בגדים במכס, אני יש לי חנות בגדים, אני לובש. זהו. כל פעם לובש, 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 לובש. אבל אסור לרב, אתה גנב. לא, המכס הם גנבים. הם רואים יהודי ונוקחים ממנו הרבה מכס, גוי לו. הם עושים לי עוול, הם גונבים אותי. אז מותר לי לעשות תחבולה כזאת כדי לגנוב, לא בימינו, בימינו המכס ודאי הוא ישר וטוב, אסור לגנוב את המכס. אבל אז המכס, המוכסים היו אנשים ולקחו חלק מהכסף לכיס וכן הלאה. היו בהרבה מדינות בוחרים דווקא מוכסים יהודים, כי ידעו שהם אנשים ישרים ולא עושים עוולות ולא לוקחים לכיס. אז זה גם יגביר אנטישמיות, כי אף אחד לא אוהב מוכס. וכן, מותר לרמות את המכס, כדי שלא יוכלו לעשות לי עוול. לא כדי לעשות עוול לאחרים, כדי להציל מעוול. יש גם שהביא הוכחה, שמי שמפחד מעין הרע, יגיד מזרד יוסף כעתינה. אז הרואה הוא משקר, כדי להציל את עצמו מעין הרע. אז ההוכחה לזו לא שייכת. למה? הלאה. אתה חושב שאתה יכול לרמות את העין הרע? הוא לא יודע מי מזרע יוסף, מי לא מזרע יוסף. נו באמת. והעין הרע זה בן אדם שאתה יכול לרמות אותו. ואת כולנו מזרע יוסף. למה? אני מזרע אהרון. כן, כן, וכל הדורות רק התחתנת משני אהרון. אף אחד במשפחה שלך לא התחתן משום יוסף. כולנו התחתנו, כולנו עם כולם. וחכמים אומרים, כולנו זרע יוסף. ועם ישראל נקרא צאן יוסף. גם מי שלא מיוסף. מה? נוהג כצאן יוסף. מי זה צאן יוסף? זה אנחנו. אף פעם שאנחנו לא מיוסף. כולם יוסף, כולם עם עניינים, כל השבטים התערבבו אחד בשני וכבר לא יודעים מי נגד מי וכו' וכו'. גם מי שכהן, יכול להיות שיש לו אחוז אחד דם כהן וכל השאר מיוסף או משבטים אחרים. או עוד כמה דורות וכולם יתחתו עם כולם, כל עם ישראל יהיו חומים וכבר לא ידעו מי אתיופי, מי לא אתיופי, כולם יהיו אתיופים וכולם שיהיו ילדים. יוכלו לגנוב שוקולד ולאכול שוקולד, ולא יראו פה שהם גנבו שוקולד. אז אם כן, אסור להתחתן עם אתיופי. כי אבל זה, אז זה לפני עיוור לא תיתן מכשול לגנוב שוקולד. לא. שוקולד חלב. חלב נוכרי, אבל שוקולד לא חלב טוב. הקיצור, אי אפשר להביא משם הוכחה.
כי כולנו עכשיו מזרע יוסף, גם. אבל, וגם על העין הרע זה לא זה מישהו. אבל מכל מקום, כדי להציל את עצמו, מותר. מותר לשקר אם אתה לא מזיק לאף אחד. למשל, אתה מתחתן, אז שואלים אותך, כשהיית צעיר, עשית כל מיני עבירות? אני? לא. כי עשית תשובה. אם עשית תשובה, עבירות נמחקו. אז לא עשית עבירות. אבל בכל זאת אתה משקר. אל תדאג. גם היא משקרת. איך אתה יודע? מכיר כמה אלפי שנים. מי שעשה תשובה, עשה תשובה. אסור להזכיר לו את מעשיו הראשונים. אסור לו לשקר דבר שעדיין זה נעוץ בו. או מחלה שיש לו, או שעלולה לפרוץ, מחלה חמורה. זה הוא לא יכול לשקר. אבל אם הייתה לו מחלה והוא התרפא 100%, הוא לא צריך לספר. זה יגרום לו נזק. לא ירצו אותו. למה? סתם. אוי, יש אפילו סיפור יותר קשה, מסכת יבמות. אחד בא אל הרב, אמר שלום. כן. מה הדין אדם שאבא שלו גוי ואמא שלו יהודיה? הוא אמר, יהודי 100%. תן לי את הבת שלך. אמר לו, אפילו אם אתה יהושע בן נון, אני לא נותן לך את הבת שלי. אמר לו, אם הייתי יהושע בן נון, לא הייתי צריך את הבת שלך. היו עומדים בתור. יצא. אמרו התלמידים לרב, אני לא יודע מה שהרב אומר. הרב אומר שהוא כשר לחלוטין, והרב לא רוצה לתת לו את ביתו, אז מה הוא יעשה? שילך למקום שלא מכירים אותו, וגמרנו. ולא יספר. שאימא שלו, שאבא שלו גוי. אבל הוא משקר. נכון, הוא משקר, אחרי לא יכול להתחתן. כן, אבל הוא משקר בדבר חמור. שום דבר חמור. אומר בקהילות יעקב, זה דבר של מה בכך? מה אכפת לאבא שלו כך וככה? עכשיו הוא יהודי טוב. נגמר הנושא. דבר של מה בכך, אתה לא חייב לספר. ומה זה משנה אם אבא שלו גוי או לא גוי? הרי היא לא מתחתנת עם אבא שלו. מה אכפת אבא שלו? כל הזמן אותם השאלות. אני מכיר בחורה, כן, אבל ההורים שלה נבלות, כן, כן, כן. הוא אומר, אני נוגע בדבר. אני לא יכול לענות. כי הסבא שלי התחתן עם בחורה שההורים, שאבא שלה היה גנב. וסבתא אחרת, אבא שלה היה רוצח. זה לא לשון הרע, כי כולם מכירים את יצחק אבינו ויעקב אבינו. לבן, כבר אמרו עליו, שאצלו הכל היה שחור חוץ מהשם. וגם בתואל היה רוצח. ובכל זאת, התחתנו, מה אתה רוצה? מה? בבחורה הזאת, כך וכך וכך וכך. אבל יהושע בן נון התחתן עם רחב הזונה. ויצאו מהם 8 מלאכים ונביאים. ומי שרצה להעליב את הבנים שלו, הבנתם איזה ביטוי הוא זרק להם בפנים. אבל היא עשתה תשובה, נגמר. לכן, דברים כאלה של מה בכך, אומר הקהילות יעקב על יבמות, אפשר להסתיר, כי ייגרם לו נזק אם הוא יספר את הדברים האלה. לא לספר. אל תספרי את כל השטויות שעשית כשהיית צעירה. לא לפני החתונה, לא תחת החופה, לא אחרי החופה, אל תספרי לעולם. אם זה מציק לך, תלכי לפסיכולוגית, תשלמי קצת כסף, היא תעזור לך להקל. אבל אל תספרי לבעלך. כי אדם מותר לו לשקר, ואל תספרי שאת לא בתולה.
הוא לא יכול להרגיש את זה. ואם הוא מרגיש את זה, סימן ש... שהוא לא בתול. אחרי זה לא יכול לדעת. אבל יש בעיה עם הכתובה. אם נכתוב 100 או 200, אמרו, בסדר. הוא יכתוב 200 ותתני פתק לרב שאת מתחייבת עם הזה והזה, רק 100. היא לא יכולה לספר דברים כאלה. והייתה לי הפעלה לפני החתונה. אל תספרי. עכשיו הצדיקה כן. אז גמרנו, לא צריך לספר. אז מה יעשו בפדיון הבן? לא לספר. היה ברכה לבטלה של הכהן. ברכה לבטלה של ה... לא, של האבא. הכהן רק מברך על היין. יין זה אף פעם לא ברכה לבטלה. ככה שמעתי מכמה שיקורים. זה בסדר. זה ברכה לבטלה, לרוב הפוסקים, זה מדרבנן, יסוד רבנן, נדחה מפני כבוד הבריות. מה יספר לו, יהיה קטסטרופה. אז היא לא תספר שהיא עשתה שטויות וכו' וכו'. וגם הוא עשה שטויות. איך אתה יודע? הוא יודע. הוא לא מהישיבה הזאת. אז הוא עשה שטויות. בקיצור, כן. אם אדם היה מכור לכל מיני התמכרויות כמו אכילת יתר, סיגריות וכו', הוא יותר עלול לפעול בזה בעתיד, לא פרופסי? תראה, אם הוא היה מכור לאלכוהול ולסיגריות, הוא יצא מזה, הוא גיבור שבגיבורים הבן אדם הזה. איזה גיבור הוא. זה שידוך מעולה. אתם יודעים כמה אנשים מצליחים לחלץ מעישון בסיגריות? אחוז אחד או שתיים. אחרים לא מצליחים. 10% הולכים לתוכנה, לתוכנית, וחלק נושרים וחלק בדרך, ואלה שלא נושרים בסוף שוב נופלים. ואותו דבר אלכוהול, ואותו דבר סמים. אבל אם באמת הוא נחלץ מזה, הוא גיבור גיבורותיים. אם הוא באמת נחלץ. והוא מחזיק מעמד. יש כאלה כדי לא ליפול, הולכים כל שבוע פעמיים לפגישה. אז מה אני אגיד לאשתי, אני הולך לפגישה? פגישה עם קבוצת תמיכה. למה? תגיד שאתה בלחץ. כולם בלחץ. זה אופנה להיות בלחץ. כמו שהאימא אומרת לרב. הבן שלי, הבן שלי, הוא בלחץ, הוא בלחץ, מה לעשות, הוא בלחץ. עוברת, הוא לא בלחץ, הוא זה, את בלחץ. בקיצור. ותספר איזה סיפור. מה, אז אנחנו נבנה את הניסויים על שקרים, הרי צריך פתיחות, שקיפות. יש עוד מילים? אל השני, איפה זה כתוב? איפה כתוב בתורה פתיחות, שקיפות? מה, כל הצרות שיש לך, אתה צריך לספר לאשתך? כדי להציב אותה? היום היה לי יום קשה, הייתי מתוסכל, היה לי תוספות שלא הבנתי, וזה. מה אתה מציק לה? וזרקו אותי מן העבודה, ולמה זה עבודה? אל תציג לאחרים. צריך להיות שקוף, לספר דברים טובים, היה לי תוספות. שהבנתי, כל הכבוד, כל... מה זה תוספות? כן, בסדר גמור. לא צריך להיות שקוף אחד לשני כדי לשמח את השני, אבל לא כדי להציב את השני. מה, ואם עשית עבירה, אתה צריך לספר לה שעשית עבירה כדי לשבור אותה? אז אני מרמה. אז אתה מרמה, אז תפסיק לעשות עבירות וגמרנו. זה בלתי אפשרי. כל עבירה שתעשה, תספר לה, אתה תרסק אותה לחתיכות. תעשה תשובה, אבל תעשה יותר עבירות. כן, מי רצה לשאול? הוא רוצה, שקרן הזה.
כדי להיפטר ממנו. תראה, להפסיד חצי שעה זה לא בדיוק נזק ממוני וכולו. וגם כתוב לשנות מפני השלום. יש שיטות לא לשקר, אלא להתחמק. לפעמים צריך ללמוד להתחמק. למשל, הדודה שלך, שלך, מביאה לך אוכל. אבל זה לא קשר. אז מה תגיד לה? זה לא קשר? אתה אומר לי לא קשר. אני שהחזקתי אותך לידיים 6 שנים. אני שחיתלתי אותך 4 שנים. אני שטיפלתי בך ופתאום. האוכל שלי לא מספיק קשר בשבילו. אל תגיד, זה לא קשר. תגיד, כואבת לי הבטן, ואני לא יודע מה. ואתה תמצא תירוץ. הרם שלך אומר לך, אתה יכול לעשות לי טובה? הכל, הכל, הכל. תתחתן עם הבת שלי. עד כאן, עד כאן. כמובן, תלוי איזה רם. יש רם, אפשר להתחתן עם הבת שלו. זאת אומרת, היה אפשר, כבר אי אפשר. מישהו תפס אותה, אגואיסט. אבל הוא לא חייב. אז מה הוא יגיד לרם שלו, אני לא רוצה? להתחמק, יש לי כיף בטן. לפעמים בחיים צריך לדעת לחמוק בחוכמה, ולא להעליב אנשים. מה נעשה? ככה בנויים החיים, כן? חוקי המדינה ביחס ל... כן, אבל פה אסור לשקר, כי שאלה אם עשית דבר טוב או לא טוב, עורכי דין הם מלמדים לשקר. זה לא בסדר. אל תעשה עצמך כוחי הדיינים. הדיין זה כדי להציל השוק. הדיין זה לא כדי לעזור לך לעשות עוול. אז אם עשית עוול, אתה תשלם על העוול. גם אם עשית עוול לערבי, אי אפשר לעשות עוול לערבי. אם נותן לך מכות, החזרת לו מכות, לא יעשו לך כלום, חוץ מבזבוז זמן. אבל אתה לא יכול לעשות עוול. אתה לא יכול לעשות חסד לערבים. אתה לא חייב, אבל אסור לך לעשות לו עוול. זה אתה לא יכול. אנשים חושבים שמותר, אני אומר, למה אתה? למה אתה מרמה את הערבי הזה? למה אתה גונב אותו? כי ארץ ישראל היא שלנו. מה זה קשור? מה זה קשור? ארץ ישראל היא שלנו. ארץ ישראל שלנו זה בעלות לאומית על הארץ. אבל אתה לא יכול לרמות אותו. יהודי ערבי באים אליי, באו הרבה פעמים אל דין תורה. והערבי דובר אמת. והיהודי שקרן. שקרן. בסוף אני אומר, הפסקה. 10 דקות, אני עייף, רוצה לשתות מים. קורא ליהודי בצד. אומר, תראה, הוא דובר אמת, אתה לא. תחזור בך. והוא לא חוזר בו. בסוף הערבי מתפרץ. אתה שקרן, ואתה משקר מול הרב שלך. בסוף, מה אני יכול לעשות? בוודאי שהיה לטובת הערבי. מה, וזה חילול השם. אז אתה לא, אי אפשר לעשות עוול לערבי. וגם עצה טובה לכל הפייטרים. הערבים, אני מסביר את זה, יש להם שיטה, זה נקרא פאזה. פאזה זה התנפלות של הרבה ערבים מתוכננת. אתה הולך ברחוב, והערבי בכוונה דוחף אותך. אם יש לך שכל, אתה ממשיך. ביטול תורה. אם אין לך שכל, אתה דוחף אותו בחזרה. באותו רגע, 30 ערבים שמחכים, מתנפלים עליך, במשמר הגבול, הם מראים תמונה שדחפת אותו. לא שהוא דחף אותך, שאתה דחפת אותו. אתם מבינים? הם יודעים לשקר. את
אתה רוצה לשקר, צריך ללמוד. שוקרן, ללמוד לשקר. פעם הייתי נוסע מירושלים לחברון, חברון, ירושלים. לא היו אוטובוסים, מונית שירות. טוב, נכנס למונית, הוא אומר לי, טוב, תנין לירה. אמרתי, זה לא שתי לירות, זה לירה וחצי, לירה נוץ. לא? תנין לירות. אני שואל כל הערבים במונית, תנין לירות. יש לי פנקס הוצאות, לירה נוץ, לירה נוץ, נוץ זה חצי, לירה נוץ, לירה נוץ. אני אומר, לא, כתוב לי פעם בתגז לירה נוץ. הוא אומר, נכון, לירה נוץ. מה יש? הוא ניסה, הלך, הלך, לא הולך, לא הולך. לפומצה רגרה, הוא ניסה. יום אחד הרבי אמר לי, החבר שלך, your friend, he's clever, הוא מוכשר, הוא שיקר לי והצליח. אצלו זה, זה מעלה, שקרים. אז אנחנו יודעים. אבל לא כולם שקרנים, יש שם גם אנשים טובים משל. קיצור, ודאי, אסור לשקר בבית משפט, אסור לשקר למשטרה, אסור לשקר. רק, שקר זה רק אם עושים לך עוול. לא עושים לך עוול. אז תאכל את התוצאות. פעם היה תלמיד, נסע ב... אני לא זוכר, בטוסטוס, באופנוע. משהו לא תקין. שוטר עצר אותו. יתחיל לכתוב לו דוח. בעברית לא תקינה דוח. בעברית תקינה דוח. בדיוק עבר הרב ציודה. זה היה ליד הישיבה. אז הוא אמר, הרב, הוא נותן לי דוח, הרב ידבר איתו. אמר לו, הרב ציודה, תן לו דוח. מה יהיה לו דוח, יקבל דוח. מה זה פה? שאלה אחרונה, אני רוצה לשאול. ש? חילול השם, שסתם הערבי דופק אותך ברחוב, זה קידוש השם. למה זה קידוש השם? כי לך יש צבא, מדינה, כלכלה, עשירה, ומה יש לו? לדחוף ברחוב. זה כל מה שנשאר לו. מסכן. רחמנות עליו. זה כל מה שנשאר לו. כל מדינות ערב, מדינות כושלות. במצרים אין מה לאכול. במצרים אין מגורים. 2 מיליון אנשים גרים בבית הקברות, יש כזה ביטנים. אסור לפי האסלאם. לא אכפת להם אסור, לא אסור. פסי הרכבות שם הם פח אשפה. הכל אשפה, חוץ משני פסים מבריקים. ברחוב במצרים אתה מוצא אדם זרוק על המדרכה עם כזה אינפוזיה. אין לו כסף שם בית חולים, זורקים אותו. כל המדינות שלהם כושלות, מבחינה כלכלית, מבחינה צבאית, שום דבר. יש עשירות, יש להם נפט, אז אמריקאים משלמים. הם כולם כשל מתהלך. אז כל מה שהוא מצליח לעשות בחיים זה לעשות ככה. זה גיבור קסקסים, או, הוא עשה. זה חילול השם, זה חילול אללה, זה לא חילול אללה. עזוב. כן. אני רוצה לראות. אני רוצה לראות. אולי צריך להתקשר לצבא הזה? אם עושים לך דבר מסוכן, ודאי אתה קורא לצבא. הצבא מטפלים. אבל... תגיד לצבא, הוא דחף אותי, אין להם זמן לזה. גם אתה צריך להביא הוכחות, אולי דחף בטעות, יכול להיות שהוא דוחף בטעות. לך תוכיח שזה לא בטעות, כן בטעות. חבל על הזמן, חבל ביטול תורה, זה שטויות, להתעלם, זה שום דבר. טוב, למה דיברנו על זה? כן, כן, לא. לא לעשות דברים בלתי חוקיים. גם כלפי ערבים, יש גם ערבים שהם ערבים טובים ויקרים, זה לא, לא כולם גנבים, לא כולם שקרנים. לא כולם. לא יודע, רובם, לא רובם.
יש גם הרבה ערבים שמתביישים מה שהערבים עושים. ומתביישים שעסוקים בשטויות, ומתביישים שהם, הם, לא יודע מה, לא מצליחים לפתח כלום. זוכרים פעם, בא לפה שייח לדבר איתי. דיבר איתי ואחר, וזה, הקלטנו, זה היה בשביל הרדיו, בשביל שמעו אותו ברדיו. הוא אדם משכיל וטוב, אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, הוא מקרבן לקוראן, וכן הלאה. אדם משכיל וטוב ונחמד והכל. אבל, שקרן. מה הוא משקר? שאין מצוות ג'יהאד. יש ג'יהאד חינוכי לקרב לאסלאם. הוא שקרן. זה כתוב בקוראן, זה כתוב אצל כל אלה. כמובן, אני לא מכיר כל זה קוראן. הזמנתי חבר, מזרחן בכיר. היה בשיחה, אי אפשר לספר לו סיפורים. אז גם הוא שקרן, אבל לפחות הוא משקר שאין מצווה לעשות ג'יהאד. ירבו שקרנים כאלה. טוב, עד כאן מדבר שקר תרחק.